קראתי דבריו של אהרון ברק, שאמר שנישואים וגירושים לפי הלכה זה הפרה גסה ובוטה של זכויות האדם. אני חושב שאם בבתי משפט היו מתמנים שופטים בדרך שבה זה נהוג בכל העולם הדמוקרטי, שהם מתמנים על פי כישוריהם ולא על פי השקפתם הפוליטית, אז לא היה שופט מעיז להצהיר הצהרה כל כך גסה ובוטה שפוגעת ברוב מוחלט של תושבי ישראל היהודים. אבל מכיוון שיש שם השופטים, הם הפכו את בית המשפט ובמיוחד בית המשפט העליון למשהו פוליטי, אז יכול שופט שהיה נשיא בית המשפט העליון לומר דבר כל כך גס. בעיניו, הדתיים הם לא בני אדם. הפרה גסה ובוטה של זכויות האדם בשבילו זה רק מי שלא אדם דתי. ומה עם הזכויות של האדם הדתי? הם לא בני אדם בשבילו? ומה עם הזכויות של עם ישראל לשמוע על הייחוד שלו? זה לא זכות. רק זכות אדם שרוצה להתחתן שלא כפי הלכה, זה זכות. זה ברור לחלוטין. אהרון ברק, לצערנו, הוריד את האמון של הציבור בבתי המשפט, וזה חבל, כי העולם בנוי על משפט. מדינה בנויה על משפט. מדינה צריכה בתי משפט. ואם אין אמון של ציבור בבתי המשפט, אז המערכת השלטונית נהרסת. והצהרות מסוג הזה של אהרון ברק פוגעות פגיעה אנושה קודם כל בבתי המשפט. ציבור לא מאמין להם. וכשלא מאמין לבתי המשפט, אז מתחילה להיווצר אנרכיה. אני מציע לו לקחת את דבריו בחזרה, ויתיב עם מי הסכם.